הלו? שלום, ברקאי? כן. שלום לך, מדברת רעות מרהיטי קולמן. כן. התקשרתי אליך. עדכנו אותך מה קורה עם הספה? לא. לא עדכנו אותך. מתי אמרו לך שהיא צריכה להגיע? אמרו לי סוף השבוע. הבנתי. עם מי סגרת לגבי הספה? אני דיברתי עם יוסי, אז זהו, יוסי אמר לי להתקשר אליך, לעדכן אותך. נוצרה לנו בעיה קטנה עם הבת. מה קרה? באמצע התקנה של הבת הייתה להם איזושהי בעיה שהם היו צריכים לפרק ולמתוח שוב. מה שקרה בסופו של דבר שנגמר להם הבת שביקשת. זה בעיה שלי? לא בעיה שלי, מצטער מאוד. לא, נכון. יום ראשון, לא מעניין אותי כלום ולא רוצה לשמוע כלום. לא רוצה לשמוע וזה לא מעניין אותי. כן, אני מבינה. אם אתם לא עומדים, גם ככה משהו אותי מספיק זמן. אני מבינה. יום ראשון אני רוצה את הספה. אני מבינה אותך, שלמה, פשוט הזמנו גליל בת חדש. לא תיקח עוד חודש. שבוע הבא הבת יגיע. נו. או שתרצה, אם תרצה, אנחנו יכולים להשלים את הספה, אבל עם בד אחר, בגוון קצת שונה. בד אחר, לא בד אחר ולא גוון אחר. זה הזמנתי, זה אני צריך לקבל. ואם לא, גם תחזירו את הכסף וגם פיצוי. אני לא מוכן לוותר. לא, אתה ממש לא תשים לב לגוון. זה גוון מאוד דומה. זה מה שאני רוצה, לא רוצה גוון אחר. זה הזמנתי, זה הגוון שהזמנתי. כי האמת הם התחילו לעבוד. איזה גוון אתה רוצה, נראה מה היא תגיד לך. הזמנת איזה? בז' הזמנת, לא? בז' הזמנתי. מי מבין בז' שזה? לא בז'. אפור בעיר. אז זהו, אפור בעיר. כן. אז חשבנו להשלים עם בז', זה דווקא נראה ממש יפה ביחד. השילוב של שתי... את לא תשכנעי אותי. היא רוצה בז', לעשות לי בז'. למה אין להם מבט כזה, נגמר להם מבט, לא יודע מה היא אומרת. מה פתאום? זה מה שהזמנתי. למה שיקבל משהו אחר ולא מה שלא הזמנתי? ירוק בקבוק. מה ירוק? ירוק בקבוק. גוון עמוק. מה פתאום ירוק בקבוק? מה קרה פתאום ירוק בקבוק? תראה, יש אפור עכבר. תגיד לי אשתי מה יש, אני רוצה לשמוע מה היא תגיד, היא מתאים לה? אבל לא נראה לי שהיא תסכים. איפה נמצא? יש לנו ככה, אפור עכבר, ירוק בקבוק, כחול שנהב, ואדום נחושתי. וכחול שנהב, אני לא יודע מה. תשמעי גברת, אני לא יודע. אתם עושים צחוק מאנשים חודש ימים מחכים לספר בסוף אין בת? איפה נשמע דבר כזה? עכשיו בחיים שאני שומע, מחכה מעל חודש, ופתאום אמרו לי, או סוף השבוע אתה מקבל, או אם לא סוף השבוע... תרצה אולי לעשות את זה... תרצה אולי שנעשה לך את זה בשחור מטלי? לא רוצה שום שחור, מה פתאום שחור? מה זה בית הקברות? מה זה שחור? מה פתאום שחור? רגע, בקיצור, אין לכם את הבת? תראה... אין לכם את הבת? תגידי מה שאין לכם את הבת. לא, תראה, יש לנו את הבת. מה שקרה במתיחה של הכריות נהיה... את הכריות הזה נקרא? כן, כנראה רצו לעשות לך עבודה כמו שצריך, למתוח את זה טוב. ואז מה, ופה לא יקרה? עכשיו זה לא יקרה? אז זהו, אני לא רוצה לקחת את הריזיקה שאחר כך אנחנו נעשה מתוח ויקרה לא יקרה. לא יודע, אני אכנס לקולמן היום ואני אסגור את התקצבות. טוב, תראה, שלמה, בוא נעשה... לא, אני רק התקשרתי לעדכן שזה יכול להידחות בעוד זה. מה שסגרנו איתך זה מה שסגרנו. במידה ויהיה איזה שינוי... לא. אני לא מבין מה הסיפור, לא מבין מה הקטע. לא. מה שאני מנסה להבהיר לך, שיום ראשון הספה אצלך. אני ביום ראשון הספה אצלך, מה הבעיות? אז אין בעיות. לא בעיה, שאלתי אולי תרצה לעשות צבע אדום שנהב, ירוק נחושת, אפור חלודה. לא שנהב ולא ירוק ולא שחור ולא בטיח. אז אנחנו נשארים על הבז' אוף ווייט, נכון? בבקשה? על הבז' אוף ווייט? או שאפור בקבוק? לא, מה שהזמנו. אוקיי.
אוקיי, אז רגע, אז אני משאירה את אותו גוון? תתקשר, מה? לא הבנתי. אני פשוט, יוסי אמר לי להתקשר לתאם איתך ולשאול אולי תרצה לשנות גוון, כי אמרת פעם שעברה שאתה רוצה להוסיף... יוסי אמר לי שאני תתקשר אליי שהוא רוצה לשנות גוון, לא רוצה לשנות גוון. אני רוצה אותו גוון שהזמנתי. אותו גוון, ולא לשלב שתי צבעים? בבקשה? לא לשלב שתי צבעים, נכון? מה זה שתי צבעים? זה עם שתי צבעים? כריות בירוק בקבוק ואת האפור עכבר חלודה בצבע מוקה אוף-ווייד את הספה. זה אפור, זה פסים, נכון? כן, כמו הפסים זה של... כותונת הפסים, כותונת יוסף. היה אפור, את שומעת אותי? כן. אפור זה היה, ואפור בעיר, שני צבעים. אפור בקבוק? אפור בקבוק? מה פתאום בקבוק? אוקיי. רגע, אם אתה לא יודע מה אני הזמנתי, אני לא מבין. אפור עכבר. ולא יודעים מה הזמנתי? אפור עכבר או אפור פיל? אפור עכבר זה היה או אפור בקבוק? תכף אשתי תסתכל. בקיצור, אני לא יודע, אני כבר אגיד לך בדיוק מה כתוב לנו בהזמנה. אני מחכה, תאמר לי שנהיה סגורים על זה, כי אני רוצה לוודא עם ההזמנה לפני שאנחנו פה סוף שבוע סוגרים את הכל. חכי. זה היה או אפור פיל, או אפור עכבר, או אפור בקבוק. רגע, או אפור... עם פסים. עם כולה... תגידי, זה שלו, יש את האפור ההרמוני. הלו? כן. מהדריפות עם פלס קריים שכטר. את האימפלה סקראפ שכטר? אוקיי, עכשיו הבנתי, בסדר. כן, זה רשום לי פה. הלו? צריך להיות רשום, נכון? בוודאי, כן. אז זה אפור בהיר ואפור כהה. אוקיי, כן, רשום לי, ראיתי, תודה רבה, בסדר. תמסרי לי רק את שלמה חזרה בבקשה. כן. שלמה, אני מצטערת על הבלבול, היה לי פה כנראה הזמנה אחרת שהתבלבלה עם שלך. הכל בסדר, יום ראשון אנחנו... זה התבלבל בהזמנה? כן, היה איזה אפור ירוק בקבוק אחד עם עכבר פסים. לא הזמנו אפור ירוק בקבוק, אז את הסתכלת על הזמנה שלו על שם שלי בקיצור. בסדר, טוב, אז... רגע, אני ביום ראשון מקבל או שעוד הפעם תמשיכו? כן, יום ראשון, ה-30 לדצמבר, הספה אצלך. יום ראשון ה-30 לדצמבר? לא. יום ראשון, מה התאריך יוצא? לא 30, סליחה. 30 לדצמבר, מה פתאום? יום ראשון זה לא 30 לדצמבר, מה פתאום? אז... יום ראשון זה יוצא, אני אגיד לך, יום ראשון יוצא... 20! 20, נכון. כן, אוקיי, טוב, אז יום ראשון אנחנו סגורים, כי זה שבועות. מה זה אתם סגורים כי זה שבועות? אז אני אחכה עוד שבוע, אחרי שבועות או מה? אז כן, אז נעשה, כי אחרי חג, כן. מה אחרי חג? למה אחרי חג? זה לא מקובל עליי. לא. הכל בסדר, הכל בסדר. לא, בשבועות אנחנו עובדים, חשבתי שזה חופש. אוקיי, אז תחליטי, יום ראשון אני מקבל... כן, יום ראשון ה-20 לחודש, כן. יום ראשון זה חג ואני מקבל ביום ראשון? כן. סגור, שלמה. שיהיה אחר הצהריים טובים. זה יום ירושלים, זה לא חג, יום ראשון. אוקיי, בסדר. אז בקיצור, יום ראשון יש לי או אין לי? יש לך... שתי מילים, לא יותר. יום ראשון, הספה אצלך. יום ראשון הספה אצלי? כן. עם מי דיברתי? עם יונה. יום ראשון הספה אצלי, לא מעבר לכך אפילו בחצי יום, לא יום, חצי יום, לא. אין בעיה. 6 בבוקר אצלך. 6 בבוקר ביום ראשון? 6 עד 1 בצהריים. בין ל-6... עד 1 בצהריים, בסדר, עד 1 בצהריים, שיהיה עד 1 בצהריים, או שזה יהיה עבודה טובה ולא נקרא הבת, או שנמתח הבת, וזה, אם נקרא אצלכם, אז זה יקרה גם אצלי. אין בעיה, אדוני. אז זה טעות, תעיד בהזמנה. אוקיי, כן, טעות. בסדר. כל טוב. תודה, ביי. תעתה בהזמנה.